אהלן, ברוכים הבאים לניתוח שלנו. היום אנחנו הולכים להיכנס לנהלים של אנליסט מחקר מניות בכיר, ולעשות פירוק פונדמנטלי, ממש ברמה של מז"פ, לדוחות של אמזון לרבעון הראשון של 2026. המטרה שלנו כאן היא לא להסתפק בכותרות הנוצצות שרואים בחדשות, אלא לצלול עמוק לתוך המאזן ודוחות התזרים, כדי להבין מה באמת קורה שם מתחת לפני השטח. לפני שאנחנו קופצים למספרים, חשוב לי להגיד שהניתוח המעמיק הזה מוגש לכם באדיבות YC Knowledge, השקעות חכמות בשוק ההון. עכשיו, כדי שכולנו נהיה על אותו עמוד, בואו נזכיר בשני משפטים איך אמזון בכלל עושה כסף. המודל שלהם נשען על 4 רגליים עיקריות. קמעונאות אונליין שכולנו מכירים היטב, עמלות ושירותים למוכרי צד שלישי, תשתיות הענן העוצמתיות של AWS, ורשת פרסום דיגיטלית שצומחת פשוט בקצב מסחרר. אז הנה מה שאנחנו הולכים לחסות היום. נתחיל עם הכנסות ומנועי צמיחה, נעבור לניתוח רווחיות פונדמנטלי, נדבר על החפיר הכלכלי והאסטרטגיה, נציף תמרורי הזרה וסיכונים, נבדוק את הסנטימנט והתחזיות של ההנהלה, ולסיום נשים את הקייס השורי מול הדובי. בואו נתחיל. אוקיי, החלק הראשון, הכנסות החברה ומנועי הצמיחה שלה. איפה באמת נמצא הכסף? תראו, כשמסתכלים על חלוקת ההכנסות בין המגזרים, התמונה שמתקבלת פשוט מרשימה. סך ההכנסות המאוחדות קפץ ב-17% ל-181.5 מיליארד דולר. וזה לא קרה במקרה. הזינוק הזה מונע בעיקר מקפיצה מטורפת של 28% במגזר הענן, ה-AWS, יחד עם עלייה סולידית של 12% בצפון אמריקה. המספרים האלה מראים לנו בדיוק איפה מיוצר הרווח התפעולי האמיתי. רק תחשבו על זה, AWS לבדה מכניסה לאמזון יותר מ-14 מיליארד דולר ברווח תפעולי נקי, וזה רק ברבעון אחד. עכשיו שימו לב לנתונים האלה, כי הם מחדדים נקודה סופר קריטית, מנועי הצמיחה של אמזון משתנים לנו מול העיניים. החנויות המקוונות צמחו ב-12%, שזה אחלה נתון כשלעצמו, אבל שירותי הענן שצמחו ב-28% ושירותי הפרסום עם 24% צמיחה, פשוט משאירים את הקמעונאות המסורתית באבק. אנחנו רואים פה שיפט אמיתי במודל העסקי, ממעבר של מחירת קופסאות ומוצרים פיזיים, למחירת שירותים דיגיטליים עם שולי רווח הרבה יותר שמנים, ויש פה עוד כמה מדדי ביצוע, KPIs, שההנהלה מאוד רצתה שנראה, קודם כל גידול של 15% ביחידות שנמכרו בחנויות, שזה הנתון הכי גבוה שראינו שם מאז סגרי הקורונה. במקביל, קצב ההכנסות השנתי של AWS פשוט שבר תקרת זכוכית, וחצה את רף ה-150 מיליארד דולר, והפרסום מעל 70 מיליארד ב-12 החודשים האחרונים. ואי אפשר בלי מילה על היעילות הלוגיסטית שלהם, מעל מיליארד פריטים כבר סופקו מהיום למחר או באותו יום, רק בתחילת 2026. המכונה הזו משומנת ועובדת בשיאה. בואו נעבור לחלק השני, ניתוח הרווחיות הפונדמנטלי. הגיע הזמן לקלף קצת את המספרים ולחפש את האמת. אז בטח ראיתם את הכותרות בעיתונים, נכון? דיווחו שם על רווח נקי מפלצתי של 30.3 מיליארד דולר. זינוק מטורף מ-17.1 מיליארד בשנה שעברה. במבט ראשון, וואו, איזה ניצחון מחץ. אבל אנחנו כאן בכובע של אנליסטים, ותפקידנו הוא להרים את מכסה המנוע ולראות מה באמת מרכיב את הרווח הזה. והנה הסיפור האמיתי. מתוך אותם 30 מיליארד, 16.8 מיליארד דולר הם בכלל רווח לפני מס, שנרשם כהכנסה לא תפעולית. מאיפה זה הגיע? מהשקעות בחברת הבינה המלאכותית אנתרופיק. מה זה אומר תכלס? שחצי, ואפילו יותר מחצי, מהרווח הנקי המדווח הוא בכלל רווח על הנייר, ולא מאיזה שיפור היסטרי בליבת העסקים או איזה מינוף תפעולי מטורח. ופה העניינים מתחילים להסתבך. כשמסתכלים על תזרים המזומנים החופשי, ה-FCF, של 12 החודשים האחרונים, הוא פשוט צונח, 1.2 מיליארד דולר בלבד. זה חתיכת נתון מדאיג, במיוחד כשלפני שנה בדיוק, המספר הזה עמד על כמעט 26 מיליארד דולר. אז השאלה שכל משקיע חייב לשאול את עצמו היא, אם הרווח הנקי כל כך גבוה, איפה הכסף? למה הוא לא נשאר במזומן בקופה? אז התשובה לזה נמצאת בסעיף הוצאות ההון. תחזיקו חזק. אנחנו מדברים על זינוק של 59.3 מיליארד דולר ברכישת רכוש וציוד בהשוואה לשנה שעברה. המזומן מפעילות שוטפת פשוט נשאב החוצה כמו שואב אבק עצום לטובת תשתיות של בינה מלאכותית, בעיקר שבבי AI וחוות שרתים. אמזון בונה פה את העתיד, אין ספק, אבל ההמרה של הרווח למזומן ממש כאן ועכשיו היא חוטפת מכה די רצינית. ויש פה עוד פיל בחדר שאי אפשר להתעלם ממנו, התגמול מבוסס המניות. או ה-SBC. רק ברבעון הראשון של 2026, הסעיף הזה נגס ביותר מ-4 מיליארד דולר מתזרים המזומנים התפעולי. זה פשוט בולע להם תזרים.
נכון, זה נראה יפה בדוחות, כי החברה לא מוציאה כסף פיזי לעובדים, וזה עוזר לשולי הרווח התפעולי החשבונאיים, אבל בסופו של יום זה יוצר דילול שקט, אך מאוד מתמשך לבעלי המניות. טוב, אנחנו עוברים לחלק השלישי, החפיר הכלכלי והאסטרטגיה התחרותית של אמזון. על מה בעצם נשען היתרון התחרותי שלהם, אותו חפיר כלכלי שקשה עד בלתי אפשרי לשכפל? קודם כל, המפלצת הלוגיסטית. אנחנו מדברים על מעל 90,000 פריטים שונים שזמינים למשלוח של שעה עד 3 שעות ברחבי ארצות הברית. זה פשוט מטורף. שנית, היתרון הטכנולוגי בשבבים. יש להם שבבים מותאמים אישית שרצים בקצב הכנסות של 20 מיליארד דולר. דבר שלישי, זו נעילת הלקוחות באקוסיסטם של הענן, במיוחד דרך הטמעת מודלי AI של בדרוק אצל ענקיות כמו אובר ומטה. ולסיום, העמקה לתחום הבריאות, עם סוכני AI רפואיים ומשלוחי תרופות מהיום להיום. הם פשוט עוטפים את הלקוח הארגוני והפרטי מכל כיוון אפשרי. החלק הרביעי הוא אולי החשוב מכולם למשקיע זהיר, תמרורי אזהרה וסיכונים. איפה הנקודות התרופות? אז אם אנחנו מסתכלים מהעיניים של הדובים בשוק, יש פה 3 סיכונים ענקיים שקופצים מיד מתוך הדוחות. הראשון זה מה שאנחנו קוראים לו סחיטת הוצאות ההון. יש חשש ממשי שמרוץ החימוש בתשתיות ה-AI יהפוך לבור בלי תחתית, שיחנוק את תזרים המזומנים החופשי לטווח הארוך. השני, התחרות. אמזון נלחמת בכל חזית אפשרית, קומרס, ענן, בינה מלאכותית, מזון, בריאות, והכל מול ענקיות עם כיסים מאוד עמוקים. והסיכון השלישי מסתתר תחת סעיפי המס והרגולציה. הדוח מציף התראת מס מה-IRS בארצות הברית ל-2026, פלוס מאבקים פתוחים על סכומי העתק בלוקסמבורג ובהודו. אם דברים ישתבשו שם, אנחנו עשויים לראות פתאום קיר נזילות מאוד לא נעים. וזה מוביל אותנו לחלק החמישי, הסנטימנט של ההנהלה והתחזיות שלהם קדימה. כשקוראים את מה שאמר המנכ"ל, אנדי ג'אסי, בדוח, אי אפשר לפספס את הטון. הבחור סופר אופטימי ואגרסיבי. הוא מתאר את מה שקורה עכשיו כאחת מנקודות המפנה הגדולות של תקופתנו, הוא משדר 100% ביטחון ביכולת של אמזון להוביל. זה למעשה ההסבר שלהם מהמשקיעים, ולנו, למה הם שורפים כל כך הרבה מיליארדים על תשתיות. מבחינת ההנהלה זו השקעה היסטורית פשוט הכרחית, וממש לא מתנצלים או מתחמקים מהמחיר הכבד שזה גובה מתזרים המזומנים השוטף כרגע. והביטחון הזה של המנכ"ל מתורגם ישירות למספרים של הרבעון הבא. התחזית למחירות עומדת על בין 194 ל-199 מיליארד דולר, מה שמייצג צמיחה חזקה מאוד של 16-19%. במקביל, הרווח התפעולי צפוי להמשיך לטפס ולהגיע לאזור של בין 20 ל-24 מיליארד דולר. חברים, זו חתיכת תחזית אגרסיבית. ההנהלה למעשה מאותתת לנו שהמומנטום של עסקי הליבה חזק מתמיד, גם כשהסביבה הכלכלית התחרותית בחוץ לא פשוטה בכלל. הגענו לחלק השישי והאחרון בניתוח שלנו. בואו נעשה סדר ונשים את שור מול הדוב. מה השורה התחתונה? אז ככה, מצד אחד יש לנו את השורים, הקייס האופטימיסטי רואה פה מכונת מזומנים עתידית מטורפת, הוא נאשן על הצמיחה המואצת של 28% ב-AWS, הבום המטורף בעסקי הפרסום, והאמונה שהכסף העצום שנשפך עכשיו על תשתיות בינה מלאכותית, פשוט בונה לאמזון חומת מגן שאי אפשר לפרוץ בחיים. מצד שני, הדובים מציגים נורות אזהרה אדומות בוהקות. תזרים המזומנים החופשי כמעט נמחק בגלל 59 מיליארד דולר של הוצאות הון, הרווח הנקי מנופח בגלל רווחי נייר מאנתרופיק, והדילול ממניות לעובדים ממשיך לנגוס בערך שלנו כמשקיעים, וכל זה כשבמקביל התחרות מכל עבר רק הולכת ומתקברת. וכשמסתכלים על כל הנתונים הפונדמנטליים שסקרנו פה, על המתח הכל כך ברור בין רווחים תפעוליים מפלצתיים לבין תזרים מזומנים חופשי שפשוט צולל למטה, אנחנו נשארים עם שאלה אחת קריטית שמרחפת מעל הכל. האם הוצאות ההון האדירות של אמזון על תשתיות בינה מלאכותית הן איזה מהלך גאוני שיבטיח לה עליונות אבסולוטית לעוד עשורים קדימה, או שמדובר פה במשקולת קבועה שתמשיך לשאוב להם את המזומן ולא תאפשר החזר ערך אמיתי למשקיעים? התשובה לשאלה הזו היא בדיוק מה שיקבע את העתיד של המניה בשנים הבאות. תודה רבה שהצטרפתם אליי לניתוח הזה, נתראה בפעם הבאה.